בשבילנו שתהיה מדינה זה היה אוטופיה. לא היה ביוב ולא היה קיר תחבורה בכלל, לא היה כלום. לא קמח ולא שועית ולא דברים כאלה. לא היה מה לקרוא. לא ידענו כלום ולא היה את מישהו. ולא היה את מישהו. פשוט פעלה. זה מעניין, נכון? מה שהיה אז. זה מה שהיה. וזה היה מספיק. זה היה מספיק לכל.